שלומכם? קהל נכבד, אנחנו כאן, אתם לא לבד. הבאנו איתנו חבר מיוחד, מבולגן מאוד אבל נחמד. מי עושה כזה בלגן, מבולגן ולא מאורגן, אבל הוא אחד שנכנס ללב, לכן כל אחד אתה אוהב. אז ילדים והורים, ללא יוצא מן הכלל, בואו נקבל את יובל המבולבל. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבולבל. כל היום אני עושה שטויות, לא בכוונה בכלל. את החולצה אני לובש מהרגליים ומכנסיים כששואלים אותי כמה זה 2 ועוד 2, אז אני אומר אני בחורף מבושל, בקיץ מנוזל, וכן על גמל, החיים הם קרנבל. ושואלים אותי תמיד אז אני אומר יובל שלום לכולם, כולנו לעשות שלום. לפני שמתחילים אני מבקש מכל מי שעמד להתיישב חזרה, לשבת. אנחנו נעצור את המופע, אתם מסתירים לאחרים. בבקשה גם אתם, לא להסתיר בבקשה, לשבת, תודה. אנחנו נאלץ לעצור את המופע, אנשי הביטחון, להושיב את הקהל, ובואו נשמע את כולם שרים יחד. אני בחורף מבושל, בקיץ מנוזל, וכן לי על גמל.